שלום לכם, ערב חג השבועות, ואנחנו שווים להיפגש כדי ללמוד ביחד על העניין המיוחד של החג הזה. ישנה מחלוקת גדולה בין הראשונים, בין הרמב״ם לבין רבי יהודה הלוי, מהו היסוד שמעמיד את האמונה היהודית, את האמונה שלנו. הרמב״ם אומר שהאמונה שלנו יושבת על כך שאנחנו מסתכלים על העולם, ורואים את העולם, את בריאת העולם, הם מבינים. שאו מרום עיניכם, ראו מי ברא אלה. איזה כוח אדיר, חוכמה גדולה, הייתה לברוא את כל העולם. ולעומת זה רבי יהודה הלוי אומר שהאמונה דרך בריאת העולם היא הנחלה שמיועדת לאומות העולם. לעומת זה, עם ישראל מאמין מכוח יציאת מצרים ומתן תורה. ריאל מוכיח את דבריו מכך שהקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני פותח ואומר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אנוכי השם אלוקיך, מה כרטיס הביקור של הקדוש ברוך הוא? אשר בראתי את השמיים ואת הארץ. זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה, הוציא אותנו מארץ מצרים? אבן עזרא מעניין, הוא מביא את השאלה הזו שריאל גיסו, שאל אותו, מדוע הקדוש ברוך הוא אומר במעמד הר סיני שהוצאתיך מארץ מצרים? ואומר אבן עזרא שזה משום שלא כל בני ישראל כשיצאו ממצרים היו בעלי הבנה כזו של המערכת הקוסמית של העולם ויכולת להתרשם מפלאי הבריאה. לכן הקדוש ברוך הוא פנה גם אל ההמונים שבהם והוא אמר הוצאתיך מארץ מצרים, שזהו דבר מוחשי מבחינתם ונגיש. ריאל אומר הפוך, דווקא האמונה מכוח ההיכרות עם הקדוש ברוך הוא, מכוח הבריאה, היא ההיכרות הפחותה יותר. היא ההיכרות השטחית יותר. מדוע? מה אומר לנו ריאל בספר הכוזרי? כן, כשהחבר מגיע אל המלך ואומר לו, אני מאמין במי שברא אותנו, מי שהוציא אותנו מארץ מצרים ונתן לנו את התורה. מדוע זה שורש האמונה? כי אם אני מאמין בקדוש ברוך הוא, מכך שאני רואה את העולם ואני מבין שמאחורי המסובב הזה יש סיבה, אני לא מכיר אותו. אני לא מזהה אותו. אני גם לא מחויב אליו. אין בינינו כלום. אני יודע שיש משהו מצוי שממנו כל הנמצאים נמצאו בדרך של היקש הגיוני, וזו דרכם של אומות העולם. כאן יש היכרות שהיא על בסיס, על בסיס ההיקש השכלי. אבל, אומר ריאל, לא כך אצלנו. מה אומר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל רגע לפני מתן תורה? אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, ועשה אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ואתה, אם שמוע, תשמעו בקולי, ושמורתם את בריתי, ואתם לסגולה מכל העמים. כי לי כל הארץ. ואתה דווקא בגלל הנקודה הזו. כיוון שקורה משהו בינינו לבינו ברמה כזו שהוא לקח אותנו ממצרים והביא אותנו אליו, אנחנו מגלים שיש בינינו איזה משהו מיוחד. זה כבר לא על בסיס היקש או על בסיס הבריאה. זו כבר מחויבות פנימית. משל למה הדבר דומה? להורים יגידו לבן שלהם, למה אתה רוצה להתחתן איתה? הנה, היא יותר בזה, והיא יותר בזה, והיא... אגיד, אתם לא מבינים. יש בינינו איזה משהו. למשהו הזה קוראים אהבה. זה לא חלק מהמשחק של ההיקש ההגיוני. זה פשוט ככה. אנחנו אחד. האלומה הזו של האור, המרוכזת, של הקדוש ברוך הוא אלינו, ברגע הזה, שהוא לקח אותנו ממצרים והביא אותנו אליו, בהר סיני. כשאנחנו עומדים מול האש, ומול האשן, ומול ההר, רוקד. זה צרב בנו לעולמי עולמים. את העובדה שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אחדות.
וזהו. מאז ואילך, אין שאלה למה לעבוד את השם, ולמה להאמין בו, ומי אמר שהוא קיים, ואם הוא קיים, מי אמר שאכפת לו מאיתנו, ולמה דווקא הוא, ולמה דווקא הדרך הזו, אין שאלות. אין שאלות. צרובה בנו האחדות הזו. הכוזרי משתמש במשל על מלך הודו, שלמרות שהוא היה מלך מאוד מפורסם וגדול וחכם ועם מדינה מאוד מוצלחת, זה עוד לא אמר לי כלום, ואפילו השאיר בספק את עצם ההנחות שאמרתי אותה מקודם לגבי המלך הזה, עד הרגע שבו קיבלתי ממנו מכתב עם המון המון דברים שמחוברים אליי, שמעידים לי מעל הכל שאני חשוב לו ושאנחנו ביחד. ואז אני נהיה מחויב למלך. לא מחויבות חיצונית, כי אחרת לא כדאי לי להתעסק איתו, כי הוא יותר חזק מהכל, ואם אני לא אלך איתו, אז אני אסבול מזה. או מחויבות פנימית של הכרת הטוב. הרבה מעבר לכך, אני נהייתי חיובי. זה החיוביות שלי. זה החיים שלי, האחדות הזו איתו. זה מדהים מה שריאל עושה, כי הוא בעצם בדור של פילוסופיה, שבו כולם שואלים מי אמר ומי אמר ומי אמר, בא ריאל ואומר, אני משנה את כללי המשחק. אני לא רוצה בכלל להוכיח שום דבר. זה פשוט מבחינתנו עובדה קיומית שנצרבה בנו במעמד הר סיני וזהו. ככה מסבירים בחסידות את זה שעשרת הדיברות נפתחות בפסוק מאוד משונה. וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. אנוכי השם אלוקיך אשר רציתי לך. למה וידבר אלוקים? אלוקים זה מידת הדין. זה המידה שבה נברא העולם. ויאמר אלוקים יהי אור. למה הרבה פעמים כתוב בפרשת בראשית את שם אלוקים בבריאה. אבל כעת צריך להתגלות שם הוויה. זקן ומלא רחמים. ככה הוא מתגלה לנו בהר סיני. למה אלוקים? מסבירים בחסידות, שם אלוקים זה שם של צמצום. בדרך, יש שתי אופנים של צמצום, שני אופנים של צמצום. יש צמצום אחד שבו הקדוש ברוך הוא נעלם, כמו בבריאה. הוא משאיר לנו רק פירורים של בריאה והוא גנוז בתוכם. ויש צמצום שמתגלה בתוך הבריאה הזו, בתוך המרחב האינסופי הזה של השמש שמאירה על הכל, שמש הוא מגן, הוויה אלוקים, בתוך השמש הגדולה הזו, פתאום מתגלה איזה אור ממוקד, כמו זכוכית מגדלת, שמרכזת את קרן השמש, להיות בנקודה אחת, ששורפת את הנייר שמתחתיה. זה וידבר אלוקים. פה מתגלה איזשהו צמצום, בראתי את הכל, את כל הבריאה. ועכשיו, אני פונה רק אליכם, בנקודה מאוד מאוד מצומצמת, שצורבת בכם את הקשר הזה ביני לביניכם. זה מה שקורה בכל שנה ושנה בחג השבועות. כל שנה ושנה בחג השבועות נצרבת בתוכנו איזו היכרות, מפגש עם הקדוש ברוך הוא. מעבר לטקסטים, מעבר לאמירה, אנחנו כל שנה ושנה מקבלים תורה מחדש. אין הכוונה כמובן שמשהו בתורה משתנה. משהו במפגש שקורה דרך התורה בכל שנה נהיה בעל מדרגה חדשה. חג שמח לכולנו.